אנחנו מפורים כמעט בעזר, בסגר. רבי שמעון במערה. אתה רואה מה יצא מזה מרבי שמעון במערה, איך כולנו נהנים מזה, כל הדורות. אני אגיד לכם משהו, תראו, משהו מהקורונה עם הרב שמעון יוחאי ומה שדיברנו עכשיו. מה שאני רואה זה שהקורונה עושה טוב לחלק מהאנשים וחלק מרעה איתם, וכדאי שנבחר להיות בין אלה שהיא מטיבה איתם. אחד הדברים למשל, אני חושב שאנחנו צריכים להשתדל לעבוד עליהם, יש לנו במשך כל הזמן, בלי שאנחנו מודעים או כן מודעים לזה, יש לנו תלות בדעת הבריות, ובאווירה, ובציבור, וללמוד לומדים טוב כשיש בבית המדרש להט של כולם, והמניין הוא מבהיר אותנו גם כן במקום שאנחנו מתפללים ביחידות. מצוין, זה ערבות וזה אנחנו חלק מהציבור. אבל באמת, ראוי היה שכל אחד מאיתנו יהיה מסוגל להיות מעיין נובע לחיים שלו. כי אנחנו, כל אחד מאיתנו, יש לנו שמה אלוקית אדירה, שאם יש בה כדי להזין אותנו בכל מה ש... כל מה שצריך, וכתוב שלעתיד לבוא ככה יהיה, שכולם רוחדים מעגל כאן לחוק חוץ, סביב הקדוש ברוך הוא, וכל אחד מצביע באצבע ואומר, זה לי, שלי, הקישור האישי שלי בקדוש ברוך הוא, יש לי קישור מיוחד משלי, ואני חי אותו, ואני מתמלא ממנו, זה לי, וכל אחד אומר זה לי, וכולנו יחד כנסת ישראל, כל אחד מאיתנו, יש לו את הצבע הרוחני שלו, ויחד כולנו משלימים את הצבעים העשירים של, של כנסת ישראל כולה. בוודאי שיש תפקיד לציבוריות, בוודאי, כל אחד יש לו משהו שאין השני, וכולנו יחד יוצרים משהו אדיר. לכן בימים כתיקונם, בוודאי שאנחנו ביחד, ואנחנו מקבלים דן מן דן, אבל מצד השורש, כל, זה לא מצד שאנחנו תלויים באחרים, לא מצד התלות, אלא מצד שכולנו רוצים לקדש את השם וכל אחד תורם את חלקו, אבל כל אחד מצד עצמו יש בו מעיין פנימי שממנו הוא ראוי לנוק ולשאוב, והוא אמור להיות מסוגל לשבת במערה 12-13 שנה, ולא חסר לו שום דבר, יש לו תמרים, יש לו מים, מה יהודי צריך יותר מזה, יש לו את הקדוש ברוך הוא, זה מספיק. זאת העת הגדולה, אני זוכר אצלנו בישיבה, שהייתי עוד צעיר לימים, חבר ללימודים, היה לומד טוב, חזק, הוא אמר לי, תאמין לי, הלוואי שישימו אותי בבית הסוהר, עם השס, אני לא צריך יותר מזה, מה אני צריך לקבל ריבה עם זיתים בבוקר, בצהריים, מה אני צריך חוץ מזה בחיים? הוא אמר לי, בכל ליבו, הוא אמר לי. זה תוצאה של אדם שחי בצורה מחוברת, מחוברת לעצמו וחי את ריבונו שלו, חי את החיות האלוקית שזורמת בנו כל הזמן, שזה מה שיהיה לעתיד לבוא. הרב אומר על קנאת סופרים, זאת אומרת, קנאת סופרים תרבה חוכמה. אומר הרב, מה שכתוב שלעתיד לבוא, חוכמת הסופרים תסרח, כלומר היא כבר לא תיתן את חינה, היא לא תהיה מספיק מרוממת, זה בגלל שתחילתה ושורשה בקנאת איש מרעהו. קנאת סופרים תרבה חוכמה, הוא הגיע למה שהגיע, גם אני רוצה. זאת אומרת, המוטיבציה כבר לא נובעת מתוך המעיין הפנימי לגמרי, אלא היא ניזונת גם כן מהתחרות, איך שהוא הגיע, גם אני יכול להגיע, ולכן חוכמת הסופרים תסרח, ומה שעתיד להחליף אותה זו אותה חוכמת סופרים, שהיא נובעת מהפנימיות, שהיא לא מותנית בשום מסגרת, בשום מבפנים, המעיין הפנימי. וזה יעד לא קל, אבל זה הקורונה, היא מציגה את זה לפנינו, אנחנו מוכרחים להיות לבד, זום, בסדר, אז זה קצת נותן משהו גם כן, ברוך השם, אבל זה לא הכל, זה לא כל, אנחנו נדרשים להיות מסוגלים להיות מעיין, זורם, נובע, ממלא שמחה, לא להיות בתוך, לא להיות לבד ולהיות מדוכא, אז לא הגענו למה שצריך, אלא להיות לבד ולהיות מסוגל לפגוש את ריבונו של עולם, בלימוד, בתפילה, ביום יום. הילדים מרגיזים אותך, אז תעשה ברור, רגע, למה אני צריך להתרגז מהילדים? זה חמודים, כולם נשמות טובות. לזה שזז אצלו משהו פה, זה זז אצלו, אני תקן, אז עולם תקן. הראש צריך להיות ראש אחר לגמרי,
להאמין שכשאנחנו נגיע לשורשים הפנימיים של כולנו, גם של הילדים, אז אפשר לשבת בבית עם 20 ילדים ואישה, ומה, כיף. ככה זה אמור ככה להיות. יעד לא קל. אני חשבתי בנוגע למה שהרב אמר, זה באמת נגילה ונשמחה בך. האדם יכול לשמוח באמת בקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא. זה מה שממלא אותו. נגילה ונשמחה בך. זה החיבוק הימין שיש בסוכות. זה כל העניין הזה. נכון מאוד. נכון מאוד.